היי, כאן שמרית מ-DHD shop, רציתי לספר לכם שהגיעו לנו פיג'טים חדשים uh, באתר, תמצאו אותם בקטגוריית משחקי ידיים לילדים ומשחקי ידיים לנוער ולמבוגרים. יש לנו הפרדה באתר בין שתי הקטגוריות האלה, מכיוון שיש בקטגוריה של נוער ומבוגרים uh, משחקי ידיים שעלולים להיות מסוכנים לילדים צעירים, ולכן ההפרדה. אז ADHD shop, coil.